בוקר טוב רבותיי, היום יום שישי בפרשת שמות. אולי נאמר רק איזה מילה כאן קשורה לזה. אתם יודעים שכמו שאמרתי לכם, תקופת השובבים, מה שנקרא ימי השובבים, מתחילה בימים האלה, מפרשת שמות עד פרשת משפטים. כל פרשה ביחד זה מהווה את המילה שובבים, וכל אחד יודע ששובבים מדבר על התשובה. כמו שהסיפור המפורסם, אמנם זה פסוק, שובו בנים שובבים, השם אומר, ארפה משובותיכם. וכמו שאלישע בן אבויה, כשאמר לו רבי מאיר לפני מותו, אמר לו חזור בך, שתחזור בתשובה, אז ענה לו אלישע בן אבויה, שמעתי מאחורי הפרגוד, שובו בנים שובבים, חוץ מאחר, כלומר חוץ ממנו. אז הימים של השובבים, זאת אומרת הימים האלה מסוגלים הם לתשובה. אבל כידוע שחכמי הקבלה אומרים שזה בעיקר התשובה, בעיקר בעניין הברית, פגם הברית. אז לכאורה השאלה נשאלת, למה קוראים לזה שובבים? תגיד ימי התשובה. אמנם הפשט הוא פשוט, שובבים זה אנשים שהם, כמו שאומרים בעברית מודרנית, שובב. שובב זה אדם שצריך לשוב. אז אנשים שצריכים לחזור בתשובה קוראים להם שובבים, על המרד שלהם, שהם מורדים כביכול, והם חייבים לשוב. אבל בכל זאת שובבים יש בה פעמיים בית. אני צריך להגיד שווים, למה שובבים, שזה פעמיים בית. אז ראיתי שאיזה אדמור אחד מגדולי החסידות, שהוא כותב בספרו, בספר תפארת שמואל, בגלל שהימים האלה דרוש לזה תשובה כפולה. אישי, כל תשובה, כל עוון דורש תשובה. אבל פגם הברית דורש תשובה שיש בה כפל. מה הכפל? הצד המעשה והצד המחשבה. כי יכול להיות נגיד שאדם לא פוגם בברית, אבל עדיין מי יודע מה הולך בראש שלו. וכל זמן שלא תיקן גם את החטא של המחשבה, אז הוא עדיין נמצא בחטא הזה. אז התשובה היא לא שלמה. קודם כל ודאי התשובה היא לגבי המעשה, שיפסיק לפגום בבריתו חס ושלום, שזה איסור חמור מאוד. אבל באותה מחתה גם כן צריך לעשות תיקון שישתלט על המחשבות. אז לכן יש כאן עניין של תשובה ראשונה ותשובה שנייה. בגלל שמדובר, לכן קבעו שזה השובבים, זה בעניין פגם הברית, שיש כאן עניין השתלטות על המעשה שיפסיק, וגם כן עניין המחשבה שלא ייתן לעצמו לשוטט במחשבות. אחד הסגולות הטובות שאני אמסור לכם היום זה לכוון כל פעם שאתה אומר ברוך אתה השם, או כשאתה מזכיר השם, שם השם, אדם צריך להתרגל לחשוב אותו רגע היה, הווה, יהיה, המחשבה, הכוונה ששמים, שחושבים בזמן שאתה אומר שם השם, י' כ' ו' כ', ובזמן שאתה אומר שם השם, שם אלוקים, הכוונה תקיף, הוא בעל היכולת, הוא בעל כל הכוחות כולם. זה קשה מאוד, הרי יש לנו מיליונים של אמוני, אמוני, אמוני בתפילה, בכל מקום. אבל אם אדם משתדל, אפילו עשיתי במיוחד משהו לזה, כתבתי איזה גדול, אני חושב שלא מספיק גדול, צריך עוד לעשות יותר גדול. זה. כדי שאדם יהיה לו קל יותר לכוון. היום באמת אני מוכרח לומר, כשעשיתי את זה, זה היה יותר קל לי, רוב שמות הקודש שהזכרנו, הייתי מיד רק מסתכל, אדון הכל, היה הווה ויהיה, וזה נתפס. אומרים שזה סגולה גדולה לשליטת המחשבה. כי הרי מי היום יכול לשלוט על המחשבות שלו? מי? זה לא פשוט. אבל אם אדם עושה טריינינג, מה שנקרא, מאמן את עצמו לחשוב ולכוון את המחשבה שלו בשליטה גמורה, אדון הכל, היה הווה יהיה, זה יעזור לו גם לשאר המחשבות. זה סוד גדול, נפלא, סגולה עצומה מאוד מאוד. עכשיו נאמר רק איזה עניין אחד בענייני תפילין,
על מנת לצאת ידי חובה. אם כן, אתמול למדנו כמה דוגמאות לגבי הדין של שלא כסדרן, שאדם צריך לכתוב, הסופר צריך לכתוב כסדר הדברים שמובעים. דיברנו על עניין הסדר, איך אתה, איפה אתה שם את הפרשיות, וגם דיברנו על הסדר של הכתיבה עצמה, והגענו למסקנה שאף על פי שיש מי שמקל, אבל רוב הפוסקים החליטו שאנחנו לא מקבלים את הכולה הזאת, והסופר צריך להיזהר שאפילו בכתיבה הכל יהיה כסדר. ולכן אם הוא עשה טעות בכתב, ואחר כך, אחרי שגמר את המזוזה או את התפילין, הוא ראה את זה, אז הכל פסול. בתפילין יש דרכים איך לתקן פה ושם חלק מזה, אבל בדרך כלל נגמר. למה? כי אם אתה בא לתקן עכשיו אחרי שכבר נגמר הכל המזוזה, זה לא כסדרן. והתורה אומרת, והיו הדברים האלה, והיו בהווייתם יהו. עוד פעם משה הלך. אז עוד נקודה כאן. אם הסופר טעה, וכתב פרשת והיה כי הביאך לפני קדש, כמו שהזכרנו אתמול, הרי אמרנו שהסדר זה הדבר הראשון, זה החמור ביותר. הסדר, מה הסדר? קדש, אחר כך והיה כי הביאך, אחר כך שמע, ואחר כך והיה עם שמוע. עשה טעות, והתחיל את התפילין שלו בכתיבת פרשת והיה כי הביאך לפני פרשת קדש, אז אמרנו זה פסול, נכון? נגמר. האם יש תיקון לזה, או שנאמר הפסיד את כל התפילין? אז התשובה היא זאת. נגענו קצת בעניין הזה לפני יומיים, שלושה. אמנם הוא פסל, אבל הוא לא מוכרח להפסיד את כל התפילין. אם אפשר לו, ככה יעשה. שילך ויחפש, ימצא לו פרשת קדש מתפילין אחרות. לפעמים בתפילין אחרות, נגיד שנפסלו, והפרשה של קדש עדיין היא פרשה טובה. אם הוא בטוח שזה, אם הוא מברר שהתפילין האחרים נכתבו לפני התפילין הזה, מסתמה, יש אפשרות כזאת, כי התפילין שלו עכשיו רק הוא כותב. נכון? רק הבעיה שהוא עשה טעות, הוא התחיל בבעיה כאביך. נכון? אז מה יעשה? שילך יחפש וימצא לו, אולי באיזה תפילין אחרות יש פרשת קדש שלמה שאין בה שום טעות, והיא ודאי נכתבה לפני הווהיה כאביך, ויביא אותה ויצרף אותה. ישים את זה, זו נכתבה לפני והיה כאביך. נכון שזה לא הידור, בפרט אם זה מסופר אחר. זה לא הדרך, זה רק בדיעבד לעשות דבר כזה. אבל ככה הוא לא יפסיד את כל התפילין. ככה הובא באמת במשנה ברורה, שם בסעיף קטן דלת. וככה הרבה נוהגים. הרבה נוהגים שמצרפים פרשיות פה ושם, ובתפילין איך אפשר לעשות דבר כזה? הרי חוששים לכסדרה, נכון? אבל מבררים, אם הפרשיות של לפני כן, אתה יודע, אתה מוצא אותם בתפילין אחר, ואתה יכול לצרף אותם, אתה יכול לצרף אותם, אין בעיה. ואז זה יהיה כסדרן, והמשיך לשאר הפרשיות. מובן? אפילו אם גמר את כל התפילין, ועכשיו הוא רואה, אוי, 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 מה עשיתי? יכול למצוא פרשה אחרת קדש, ויצא. עכשיו, הוא לא יכול לכתוב פרשת קדש, אתם מבינים למה? כי אם הוא יכתוב פרשת קדש, זה יהיה אחרי שאר הפרשיות. אז זה תשכח מזה. ואם הוא כתב אחרי מה שכתב והיה כאביך, זה פסול, ואין לזה תיקון. אבל אם הוא התחיל בהיה כאביך, ואחר כך רק נודע לו הבעיה, יכול תמיד להביא איזה פרשייה של קדש, מאיזה תפילין אחרות, שנשאר הפרשה הזאת כשרה, ויצרף את זה. מובן. אז כמו שאמרתי, אם ימצא מתפילין שהוא בעצמו כתב, נגיד לפני 10 שנים או משהו כזה, ומצא את הקדש הזה, זה הכי טוב. ככה זה הכתב שלו גם כן. אבל אם זה מתפילין שאדם אחר כתב, סופר אחר כתב, אז יש כאן תרתי לגריעותה. ישנם שני דברים לא טובים. א', לא בכל מקרה אדם ידע בוודאות שקדש זו נכתבה לפני. אם במקרה ונגיד לקח לו הרבה זמן, לפעמים שנים עד שמצא את הפרשייה. נכון, אז במקרה תמיד יהיה ספק מה נכתב קודם, וספק דאורייתא לחומרה, נכון, וצריך לפסול על כל פנים. אבל ברוב המקרים ודאי לא יהיה דבר כזה, הוא לא יחכה, הוא יחפש מיד. אחרי שנודע לו הטעות, הוא יחפש מיד.
אבל נגיד שעצלן, השאיר את זה בצד שנים רבות, יום אחד הוא, נזכרתי, אז מה עושים עכשיו עם זה? אולי אני יכול למצוא איזה פרשייה, אם זה עברו שנים על זה, אולי גם הפרשייה היא נכתבה, אחרי שכתבת את הבעיה כי הביאך, ואז זה לא יהיה תיקון, לכן צריך להיזהר, ולהיות בטוח שלפחות ימצא תפילין שהוא בעצמו כתב, ככה הוא יודע מה נכתב לפני כן. ועוד הסיבה השנייה היא שתפילין שכתובים על ידי שני סופרים, זה ודאי, זה לא בגדר ההידור הנרצה, זה לא הדרך הטובה, רק בשעת הדחק אפשר. אז מה הדין עכשיו אם לא מצא פרשת קדש שנכתבה לפני? וברוב המקרים ודאי שהוא לא ימצא, כי אם הוא ימצא פרשת קדש כשרה, זה כבר יהיה קשורה לתפילין אחרות, מה הוא יחתוך? אז מה הוא עושה? אז התשובה היא שאין תקנה, ואשור להשתמש בהם עד שימצא. אין מה לעשות, אין. טוב. עוד שאלה, רק שאלה בזה ונגמור. מה הדין אם בעת הכתיבה הכל היה כסדרן? הכל היה כפי הסדר. ורק אחרי שגמר כל התפילין נמצאה עוד אחת, או מילה שהוא פסל בה, באחת הפרשיות. ונפסלה בכך. אז מה קורה? כל הפרשיות שנכתבו אחרי הטעות ההיא, נניח התחיל פרשת קדש, נכון? במילה קדש, במילה כל בכור, נגיד הוא כתב את זה בלי וב, בזמן שזה עם וב הראשון, לפעמים זה בלי וב, אבל קדש לי כל בכור, במקרה המילה הזאת בכור ראשונה, כתב בלי וב. אז זה חסר. ברגע שזה חסר, אז מה זה? כל מה שנכתב אחרי זה, זה פסול. זה ממש בעיה. אז ובכל זאת, מה, כל הפרשיות שבאו אחרי הפשולות, אבל הפרשיות שלפניה, במקרה ועשה טעות, נגיד, והיה עם שמוע, אז כל מה שנכתב לפני כן, זה קשר. מובן. אז אם הוא עשה את הטעות, נגיד, והיה עם שמוע, אז הוא יוריד רק את הפרשה של והיה עם שמוע, ויכתוב אותה מחדש, ובזה זה בסדר, כי כל מה שנכתב לפני כן זה נכתב בקשרות. אבל אם אין לו מזל ואת הטעות הוא עשה בפרשה ראשונה, אז כל הפרשיות שאחרי זה כבר פסולות. או אם עשה טעות נגיד בשמע ישראל. בשמע ישראל עשה טעות, אז שמע והיה עם שמוע הלכו. והשאר יכול עדיין להשתמש, יכתוב מחדש רק את שמע, אתם זוכרים את הסיפור שהיה לי עם הרבי מלובביץ'? כן, כן. את הבעיה שמצאנו, והוא אמר, תבדוק את התפילין, ומצאנו בתפילין, באמת תפילין נהדר, ומצאנו שהיה חור גדול בפרשת והיה עם שמוע. אז זה היה נס ופלא, אבל מה שעשינו הוא, הורדנו את הפרשייה והיה עם שמוע, ועשיתי מחדש, כתבתי מחדש פרשת והם שם, והכל היה בסדר. והעיר שושן צהלה ושמחה, והאיש ההוא כל כך שמח, ומהמחלות שהיה לו הכל התרפא, ומצא שידוך והתחתן, ושלח לי שהוא שמח כל יום שהוא מניח את התפילין שלו. אז אם כן הבנו עכשיו, זה הנקודה למה חשובה הייתה לי להגיד לכם, כי בזה אנחנו משלימים, את הדוגמאות של שלא כסדרן, כי זה כבר מגלה לכם להבין בדיוק כל התסבוכת של כסדרן ושלא כסדרן, נכון? אם כן, במקרה ויכול הפרשיות שלפני כן כשרות, ואחרי זה, ואלה שבהם נמצא הטעות, מה יעשה? יגנוז את הפרשיה הפסולה עם הפרשיות שנכתבו אחריה. אתם מבינים? כל זה צריך לגנוז ויכתבם מחדש ויצרפם לפרשייה שנכתבה לפני הפסולה. בקיצור, אם עשה שגיאה פוסלת בקדש ונמצאה אחרי שגמר כל התפילין, מה הדין? אם עשה את השגיאה בקדש לכל בכור, אז מה יקרה עכשיו? הכל הלך, נפסלו כולם. אם עשה שגיאה בבהיה כי הביאך ונמצאה הטעות אחרי שנגמרה הכתיבה, מה יעשה? אז פרשת והיה, ושאר הפרשיות פסולות, אבל נשאר לו עדיין פרשת קדש שהקשרה. אז מה יעשה? יכתוב מחדש שלושת הפרשיות אחרי זה. נכון? פסל בשמע, עוד פעם, ונמצא רק אחרי שגמר הכתיבה. קדש והיה. השמע והיה עם שמוע פסולות, והראשונות, קדש והיה כביכה, קשרות, יצרף אותן, אחרי שהוא כותב מחדש, נגמר.
פסל בבעיה עם שמוע, כמו שאמרנו, הפסיד רק בעיה עם שמוע ויכתבה מחדש. וככה, הכל בריר ושריר ונכון וקיים, כמו שכותבים בסוף הכתובה. נכון? ככה גם כן מובא במשנה ברורה, ובשאר כל הספרים של סתם וכו'. מילה אחרונה, בדין של שלוק סדרן, מה יכתוב קודם? הרי הסופר צריך לכתוב פרשיות של יד ופרשיות של ראש. אם כבר אנחנו מדברים על העניין של שלוק סדרן, במה הוא מתחיל? האם בשל ראש או בשל יד? מה אתם אומרים? מי בעד של יד? יד. ומה השאר? אז אני רואה חצי אמר של יד וחצי אמר של ראש. שניכם צודקים. למה? אז תשמעו. באמת הרמה, רבי משה יסרלש בשולחן ערוך הזה סימן למד ב', הוא פוסק שצריך להתחיל עם היד. וזה גם מסתבר, כי זה הסדר, וקשרתם להיות על ידיך, והיו לתותפות בין עיניך. אז קודם כל יכתוב של יד קודם של ראש. מה הסיבה שלו? כי זה סדר הכתובים. והיה לאות על ידך, ואחר כך ולתותפות בין עיניך. אבל הארי הקדוש חולק, והוא אומר בספר הכוונות שלו, שיכתוב של ראש תחילה. למה? כי הקדושה של ראש היא יותר חמורה מהקדושה של יד. והרי הכלל ידוע, מעלים בקודש ולא מורידים. מה פירוש? אדרבה, לפי הכלל הזה מעלים בקודש, יוצא שצריך להתחיל בשל יד. אבל הוא אומר, בגלל שהקדושה חמורה, כאן לא שייך להגיד מעלים בקודש ולא מורידים. כאן שייך להגיד, אתה מתחיל בדבר הכי חשוב. כיוון שהכתיבה היא צריכה להיות בדבר הכי חשוב, לכן אתה מתחיל בשל ראש. טוב, אחרי מי נלך עכשיו? יש לנו הרמה שזה גם שולחן ערוך פה, זה כמו הרמה בעניין זה. צריך להתחיל עם היד. אני תמיד התחלתי עם היד, ואני אמשיך רק עם היד, בעזרת השם. אבל הארי הקדוש אומר, צריך להתחיל בראש. יש הרבה סופרים שמתחילים בכתיבת תפילין של ראש. אז מה נעשה? המשנה ברורה למשל כותב שמה, ואנחנו נוהגים כמו שכתב הרב הרמה. אבל הוא מוסיף, הוא בדיעבד, לכולי עלמא אין קפידה. כלומר, אם התחיל בראש, זה לא נורא. אבל הוא אומר בדיעבד. אנחנו גם נהגנו לכתוב את היד קודם, תמיד. אבל העולם בימינו מתקרב יותר לדרך הארי. הארי הקדוש, העולם נתפס יותר. זה ידוע שזה אחד מהסימנים, שלפני שבא המשיח, העולם יהיה מתקרב יותר ויותר לענייני הקבלה. אז לכן הרבה סופרים היום מתחילים את הכתיבה של התפילין בתפילין של ראש. וכאמור, אין קפידה, אני חושב שאפילו לך תחילה אין קפידה, אבל הרמה אומר בדיעבד אין קפידה. אז נסתפק בזה, שבת שלום.